נראה לי שבעצם אני היחידה שלא חופרת פה. סליחה, לא התכוונתי. אני היחידה שלא ארכיאולוגית. מקסימום אני חופרת חצי מטר בגן הבוטני בנאות קדומים, ועד שם זה העומק. אני רואה כבוד גדול בעובדה שספרה הזמין אותי להרצות היום בכנס הזה. ספרה היה המנחה שלי, הוא גם חבר עד היום, אבל הוא היה המנחה שלי לתואר שני ולתואר שלישי. הנושא שלי זה היה אוכל, ואני בטוחה שהוא שם אותי 5 דקות לפני האוכל. בכל אופן, הנושא שלי היה אוכל הארץ ישראלי הקדום. ניסיתי לשחזר מה אכלו פה בארץ ישראל הקדומה. משפט אחד שספרי אמר לי, חקוק בליבי עד היום. כששאלתי אותו, למה בכלל אני צריכה לעשות תואר שלישי? מה זה ייתן לי? הוא אמר, זה ישנה לך את החיים. לא יודעת אם הוא זוכר את זה. זה באמת שינה. היום, במקום להדריך כל היום, אני מבשלת כל היום. אבל... ותודה לספרי. אבל לפחות אני מבשלת בהקשרים אקדמיים. טוב, הצמח שבחרתי, הנושא שבחרתי לדבר עליו זה דווקא צמח אחד, צמח מופלא, שמכירים אותו במקרים רבים, אני לא אדבר על האנשים המכובדים שיושבים פה, אבל רוב העם, מכירים אותו בדרך כלל כזעתר, תבלין ששמים על הפיתה, או במקרה, זה במקרה הטוב, ובמקרה הגרוע כתחב שעל הקיר עד היום, רבים האנשים שחושבים, שזוב, זה תחב שעל הקיר. ולמה הם חושבים את זה? כי בעקבות שני הביטויים הידועים, הביטוי האחד שמדבר על אם בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו, מה יעשו אזובי הקיר, זה לא מהתנך, זה בעצם אמר ספד רב בשם בר קיפוק לרבינה, וזה בעצם דברי ההספד שלו בין היתר. ויש משפט ידוע נוסף על שלמה המלך שדיבר על, לא אל, כמו שרבים חושבים, אלא על, עם שיל משלים, על העצים ועל האבנים, מן הארז אשר בלבנון, עד האזוב שיוצא בקיר. אז מה יוצא בקיר? במקרה הטוב, תחב. אבל לאור זיהוי של משפחת הרובני והחוקר לאו, ההונגרי לאו, שציטטו את, שבדקו את, בחנו את דבריו של אבן עזרא, שמצטט את רב סעדיה גאון, שאומר, האזוב הוא הזעתר, ומסתבר שהתקבלו הדברים, והאזוב הוא היום הזעתר. ואם תראו את התמונות שצילמתי בנאות קדומים, אפשר גם להבין למה הוא יוצא בקיר. רוב האנשים מבינים את זה יוצא בקיר כי יוצא מתוך הקיר, ולכן גם לא קיבלו את הפרשנות שזה האזוב, אבל אם תראו, האזוב יוצא בתחתית קירות, מתוך אבנים, ובעצם אם הקירות היו עשויים כמובן בעת עתיקה מאבן, אז אפשר לראות שיש קשר בין הדברים. האזוב הוא מסוגל לחיות בתוך הסלעים, כי יש לו מערכת שסופגת מים מתוך הסל. טוב, אבל נמשיך. הפעם הראשונה שהאזוב נזכר בו ונזכר בה, וגם מעניין שלא שמו לב לזה וטעו בהקשר של התחב, זה יציאת מצרים. תראו שביציאת מצרים, אומר אלוהים למשה בהוראות לקראת היציאה, נותן לו מפרט טכני מה צריך לעשות לפני היציאה, מכת בכורות עומדת להשתולל, בערך 2-3 לפני היציאה, אומר אלוהים, לעם ישראל, למשה, ולקחו מן אדם ונתנו על שתי המזוזות והמשקוף. אבל כשמשה מעביר את זה לעם ישראל, הוא מוסיף פרט אחד משלו. ולקחתם אגודת אזוב, וטבלתם בתם. למה דווקא באזוב? למה לא פטרזיליה, כוסברה? למה דווקא באזוב? מה המשמעות הפרט הזה? וגם אם נאמר שזו תוספת מאוחרת, וגם אם נאמר כל מה שאנחנו אומרים, עדיין מה משמעות הצמח? כנראה שיש בה משמעות סמלית. אם היה ספק שהאזוב הוא הזעתר, אז יש לנו גם את הטקס השומרוני, שהשומרונים עד היום טובלים את הצמח בדם.
בזבח הפסח בהר הגריזים, השומרונים טובלים את הצמח בדם, כמו בעת העתיקה, אז זה כנראה הזעתר. אבל עדיין, מה המשמעות? מה המשמעות הסמלית של הצמח? אולי אני אחזיר את זה רגע, ואחר כך אני אסיף. אחת המשמעויות אפשר למצוא בסיפור על דוד ובת שבע. סיפור לא יפה. על דוד, אני לא אספר את כולו, כי יש לנו רק 15 דקות. דוד, שלא יצא למלחמה, אולי כבר פרש ממילואים. מסתובב, אתם מכירים את הסיפור, אני אקצר מהר, מסתובב על הגג, רואה את בת שבע, קורא לה. הסיפור ידוע, בת שבע נכנסת להיריון, ודוד במקום להתוודות, מנסה לחסות, ומסתבך והולך, ואומרים חז"ל שמפה ועלה התחילה המלכות שלו להידרדר. בכל אופן הוא עושה, הוא קורא לאוריה החיתי, זה כל דברים כתובים. בתקווה שאוריה ילך הביתה, אוריה מסרב ללכת הביתה, דוד מנסה לשכנע אותו, הוא שוב מסרב, ואז דוד מוסר בידיו את גזר הדין, גזר המוות שלו ליואב, שים אותו מול המלחמה החזקה, שיהרג. ודוד אכן נהרג, אוריה אכן נהרג. אבל בארץ ישראל יש מבקר המדינה. ומבקר המדינה לצורך ענייננו זה נתן הנביא. ונתן הנביא בא אל דוד ומספר לו סיפור. הסיפור נקרא כבשת הרש. אני מקצרת, סיפור ידוע. היה איש אחד עשיר שהיה לו צאן ובקר הרבה מאוד. ואיש רש שהייתה לו רק, תקשיבו מה אומר נתן ואיך הוא אומר את זה. הייתה לו כבשה אחת קטנה יחידה, מזכיר משהו, מפתו אכלה, מכוסו שתתה, בחיקו שכבה, ותהי לו כבת. מה עוד אפשר להגיד? לדוד שיבין שהאיש אוהב את כבשתו. ואז מספר הנביא, באו עוברי אורח, אפילו לא אורחים חשובים, אלא עשיר, והוא שחט את הכבשה של הרש, והגיש אותה לאורחים. דוד מזדעזע. וצועק, בן מוות האיש הזה. עוננו לתן הנביא, אתה האיש. ואז דוד כותב מזמור בספר תהילים, מזמור נון א'. מזמור לדוד, בבוא אליו, אוי, מה קרה? טוב, אני לא יודעת מה קרה לזה, אבל למנצח מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. והוא אומר ככה, קבסייני מאבוני ומחטאתי תהרייני, תחטאיני באזוב ואתהר, תחבסייני ומשלג אלבין. למילה חטא וחטא וחיטוי, יש אותו שורש, לחטא מחטא, ומדבריו של דוד אנחנו מבינים שהאזוב הוא בעצם צמח מחטא, מחטא. ממה הוא מחטא? אז הנה, האזוב, מחקר חדש מ-2008, לא חשוב, מגלה שבאזוב יש חומרים מחטאים באמת, וזו התשובה החדשה לאנטיביוטיקה ולכל הדברים האחרים, למחלות. האזוב מחטא ממוות, האזוב מחטא מחיידקים. הם לא הכירו את החיידקים, אבל הם ידעו שאפשר להשתמש בצמח הזה לחיטוי ממוות. לא רק הם, גם הרופאים היוונים הקדומים והאחרים, הרופאים הרומאים והיוונים ידעו שאזוב זה צמח מרפא נגד דלקות. אם אתם רואים, נעשה את זה מהר. כלומר, האזוב זה צמח מחטא. האזוב מחטא ממוות, האזוב משתתף גם בטקס שנקרא בתנ״ך, הנה, זה התקופה שלך, נקרא בתנ״ך טהרת המת. ושוב, תשימו לב שיש בו רמזים קצת לאנטיביוטיקה מודרנית. אדם שנגע באמת אמור להתחטא באזוב, זה שוב מזכיר לנו קצת את מצרים, מזים עליו אזוב, באזוב, אפר שמעורב במים שמעורבים באפר של פרה אדומה, ארז ואזוב, אם אתם רוצים, כל המרכיבים האלה יש בהם חומרים מחטאים. על פי בדיקות, כולל בארז. ואפר, אתם יודעים, מכינים ממנו סבו. לא, אין לומר. אוקיי, בקיצור, כל הצדדים האלה מעידים שהאזוב הוא אכן צמח מחטא. אם אנחנו הולכים עכשיו לדוד,
אז דוד מבקש, דוד בעצם מרגיש שהוא תמה, שהוא נגע באמת, והוא מבקש מאלוהים, תחטא אותי בצמח הזה שנקרא אזוב. ואם אנחנו הולכים ליציאת מצרים, אז בעצם זה החיטוי של הבתים מהמוות. וכך אומר גם יוסף בן מתתיהו, חיטו את בתיהם עם אדם וכשהם משתמשים באדום. האזוב, אחד הוא צמח מחטא. אבל האזוב יש משמעות נוספת ביהדות, של דתי היא הרבה יותר חזקה, וזאת המשמעות שגם כשחשבתי על ספרי, זה מה שחשבתי ישר על הצמח הזה. המשמעות השנייה היא הצניעות. חז"ל אומרים שדווקא אלוהים משתמש בצמח הספציפי הזה לגאול את עם ישראל, כי מבחינתו הארז והאזוב שווים, ודווקא בצמח הזה הוא בחר לגאול את העם. הצמח הזה מכיל הרבה מאוד, וביהדות ובמורשת הוא סמל של צניעות. אחד המקום שממש רואים את זה טוב, זה בסיפור על המצורע, טהרת המצורע. גם אנשים שהצטרעו בצרה, צרעת זה לא המחלה הזו שנופלים ממנה איברים, אלא כנראה הפסזוריאזיס. אנשים שהבריאו מצרעתם, היו מתחטאים באפר, באותו דבר כמו תמאי המת, אזוב, פרה אדומה, אפר וכן הלאה. וארז, ארז ואזוב, ואומרים חז"ל, זאת תהיה תורת, אוקיי, הנה פה אתם רואים את המצורע, אבל חז"ל שואלים, אומרים, מי בעצם, הם מספרים זה לפני, הם אומרים, מי בעצם הצטרע בתנ"ך? מי הצטרע בתנ"ך? הצטרע עוזיה, ששכח שהוא מלך ורצה להיות גם כהן גדול. הצטרעה מרים שאמרה, למה מי זה משה הזה? גם אנחנו, מרים אחותו של משה, כן? ועוד, כלומר, חז"ל אומרים שבעצם מצטרעים, גם על דוד הם אומרים שהוא הצטרע. אנשים שגבהו ליבם, אנשים שהיום היינו אומרים בעלי אגו גדול. ומפני מה מצורע זה מטהר בגבוה שבגבוהים ובנמוך שבנמוכים, בארץ ואזוב? אלא על ידי שאדם מגביע את עצמו כארז, הוא לוקה בצרעת. ואתם רואים, כשהוא ממעט את עצמו, הוא משפיל כאזוב. כלומר, האזוב הוא סמל הצמח הנמוך, הצנוע ביהדות. אם אנחנו הולכים לדוד, אולי הוא גם רצה לרמוז שבעצם שכחתי רגע להיות אזוב. הרגשתי קצת כמו ארז, קצת כמו אלוהים. כבר מסיימת. ואני חושבת, ואם אנחנו הולכים ליציאת מצרים, אז זה ממש מתאים, כי מה קורה ברגע הזה ביציאת מצרים? מכת בכורות, ילדים מתים, אנשים שלא חטאו מתים. בגלל שפרעה החליט מה שהוא החליט, אבל בקטע הזה אומר להם אולי משה, רומז להם משה, זה הרגע להיות צנועים גם כמו אזוב, לא להתהולל. וההמשך של המדרש מספר, כמו שאתם רואים, שהתפיסה הזו קיימת ביהדות. כשהחיילים של פרעה טבעו בים, אמרו כל המלכים שירה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה? אוקיי, זה קצת על קצה המזלג על המשמעות הסמלית של האזוב. אבל האזוב הוא גם לא רק זה, הוא צמח מדהים. אמנם הוא נראה צנוע ואפור, אבל יש בו הרבה מאוד איכויות. קצת מתכונים שאצלנו לא מדברים עליו הרבה, בעיקר הוא נזכר כתבלין, אתם רואים, במשנה, בבבלי, מולל בראשי אצבעותיו ואוכל, ככה. אבל אפיקיוס למשל, אפיקיוס זה שף רומאי בין המאה הראשונה, מביא מתכון, תנסו, לא כדאי לנסות כי הוא מכניס שם מלח אמוניה, לא הייתי משתמשת במלח הזה, אבל הוא מכניס לתוכו כל מיני תבלינים ואומר שזה תרופה לכל המחלות. אם אנחנו רואים את התבלינים, יש מצב, כמו שאומרים מה זה. יש בזה איזה תבלינים שכולם יש בהם שמן אתרי. בעוד מתכון אחד זה המאה הראשונה, היהודים שישבו, תרפויטים שישבו במספר פילון אלכסנדרוני,
בצפונה של מצרים, זה היה מה ש... אני תרגמתי את זה מאנגלית, אז זה הרליש היחיד שלהם. זה התבלין היחיד שהם מרשים לעצמם, ושוב, זה קשור בסקפנות. ותראו עוד תבלינים, ועוד, היום, ואחרון, ואולי זה לא לעניין, אבל גם בברית החדשה יש איזו גרסה אחת של הבשורה על פי מתי, שמסופר שכשישוע היה על הצלב, אנשים שעמדו שם לקחו, הוא צעק, לקחו ספוג, נעצו אותו בגרסה אחת באזוב, ונתנו לו לשתות חומץ, בחומץ. גרסה אחת, במקום אחד זה קנה, במקום אחד זה, זה בדקתי. באזוב, וייתכן שאם התקופה של בית ראשון שבה נושא הטהרה והטומאה היה מאוד מאוד חשוב, אולי יש פה איזה רמז קל גם לחטא וגם לצניעות וגם לטהרה מבחינתם של הנוצרים. תודה רבה.